ערב שבת שלום, פרשת לך לך. השיעור הנלמד לנו נשמת אברהם בן זריפה, אברהם ניסים בן אסתר, מרדכי, חיים בן בעיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה ואברהם, ולדאבוננו שלום בן רחל, רוח השם תניחם בגן עדן, ורפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף לשלמה בן אסתר, מלכה בת לאה, משה ניסים בן רחל, רחל בת סעדה, רחל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון חנניה בן לאה, חיים אדמון בן רחל, טובה בן רחל, יהודה בן מיכה חנה דבורה, משה בן מיכה חנה דבורה, איילה בת סעדה, ז'יזל בת סעדה, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. זיווג הגון. רבותיי, תקשיבו טוב לזיווג הגון. דוד אוריאל בן שרה, התארס, ברוך השם. אז מחכים להתחתן, אנחנו לא מורידים מהרשימה שלא מתחתנים החבר'ה. עקיבא דוב בן רבקה, גם כן בעזרת השם מתחתן בקרוב, חגי בן מלכה, דניאל בן ממה, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכל חנה דבורה, דוד בן מיכל שהתארס כבר ובעזרת השם מתחתן בקרוב, אברהם בן מתן, רחמים בן אורה, ששון בן צייניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר, אלחנן יוסף בן מרב רבקה שהתארס ברוך השם. רגע, מה, פנטנש, היה טעות שם. שמעון בן מרב רבקה, ליאור בן ברכה, ציון בן הצדה, משה בן ממית, צבי נתן בן חנה, זה אתה? לא. צבי נתן בן חנה, איתה, סליחה, ודוד בן קסאי. יאללה, רבו ישאי, עד כאן פינת ההקדשות, ועכשיו נתחיל ללכת. עכשיו נתחיל ממה שהם, שנה שעברה, אנחנו אמרנו, הערתי איזה הערה קטנה, שלקחתי מישהו באוטו אתמול, והוא העיר לי, זאת אומרת, הוא שאל אותי את השאלה, אמרתי לו, נו, התשובה, והכל טוב ויפה, נזכרתי מזה, אז אמרתי, נגיד לכם את זה. נאמר, בא הקדוש ברוך הוא, אחד מעשרה ניסיונות, זה לך לך מארצך ובלעתך בבית אביך. מעניין. אם אני אגיד לכם, חבר'ה, יש לי ניסיון גדול. אני, תעזוב את ירושלים, לך לך להרצליה פיתוח, עזוב את כל המשפחה, ושמה אני אתן לך, שיהיה לך ילדים, יהיה לך כרטיס אשראי, יהיה לך ארבע מכוניות, יהיה לך שפע. זה איזה ניסיון? אנחנו היינו רצים כמו איזה טיל בליסטי, זה דחילק. אתה מקבל וילה בקיסריה, אנחנו נלך ברגל. אז מה הניסיון? בא הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אבינו, שהוא בן 90 שנה, לא, פחות בן 90 שנה, אבל הבן אדם הזה, אין לו ילדים, וכמעט עכשיו במצב נוכחי זה כמעט ואין לו רכוש, והוא, איזה ניסיון ללכת, ועברך ובערכך, ועצרך, ועצרך לגוי גדול, מה זה ניסיון? אמר לך, תחת ג'ובות, הכל יהיה בסדר. אלא, הפשט הפשוט הוא, שהניסיון של אברהם הבינו לדעת על מה הוא ילך. וילך אברהם כאשר ציווה השם. בדרך כלל, אם הקדוש ברוך הוא מבטיח לי את הדבר הזה, זה הייתי רץ, בשביל מה? בשביל הבריכה בקיסריה, בשביל הרכב, בשביל המרצדס, בשביל הדלק בחינם, בשביל הבריכת שחייה, וכן על זה הדרך. אברהם אבינו לא התייחס לכל הדברים האלו, הוא עשה את זה כאשר ציווה השם. ובאמת, היום אנחנו בעיקר נדבר על אברהם אבינו, אברהם, שאברהם הוא אבו של הקדוש ברוך הוא. בוא נראה קודם כל, נסכם את הפרשה. קודם כל, אברהם אבינו עושה עלייה בהבטחת הבורא יתברך שהוא יהיה לגוי גדול. הוא היה עולה חדש הראשון. אגב, אתם יודעים מתי אברהם אבינו נולד? בשנת 1948. רק שתדעו לכם. יום הקמת... לא, לבריאת העולם, לא לפי הספירה הנוצרית. טוב, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שעם שלם יצא ממנו ושפע רב יהיה לו. ואז הגיע לארץ ישראל, נהיה רעב בארץ. ריבונו של עולם, תן לי תקלמות, משהו. שום דבר, רעב בארץ. מה קרה? ירד מצרימה. כשירד מצרימה, באופן אוטומטי, פגשו את שרי, שרי אשת אברהם הייתה אישה מאוד מאוד יפה, דיברו אותה על פרעה, לקחו אותה לפרעה, והמלאך עשה בו טיפול 10,000 והחשיב לו את זה 5,000, ושחרר אותו, נתן לו מתנות בשפע. נתן לו מתנות בשפע. החזיר אותו בחזרה, חזר בחזרה לארץ ישראל, אגב, והלך למסעיו, כמו שדיברנו שעה שעברה על זה, שלא ישנה אדם מהאכסניה שלו, תבינו, הוא חזר בחזרה על אותו אכסניה, והיה משלם פורה את החובות שלו. תראו מה זה, הרי בדרך הלוך לא היה לו כסף שלם לאכסניות, נכון, אתה מבין? לא היה לו כסף שלם לאכסניות. איזה אכסניות קיבלה אותה בחינה? בטח איזה אלה שעם קורי עכביש, ג'וקים בפינות, אתה יודע, אכסניה שהם אלה מיורקים. חזר בחזרה מיליארדר, לא הלך לו להילטון, לא לפלאזה, המשיכה לה להישאר באותו מקום. אתם יודעים למה? מי שבאמת רוצה ליהנות מהחיים, שילמד להסתפק במועט, ואז הוא ייהנה מהדבר היותר גדול. זאת אומרת, אני זוכר כשהתחתנתי, פעם הייתי צעיר ונחמד, היו ימים כאלה, אז הילדים, אשתי רצתה לתת להם שוקולד למריחה, את היקר. יש את ה-12 שקל, ויש את ה-3.90, אתה יודע, אתה יודע. אמרתי לה, מה, נקנה את הזול. אמרתי, לא, כבר מה, כולה, כמה ילדים יאכלו? אתה תקשיבי.
אם את קונה להם את היקר, יום אחד נתקע בלי כסף, מה יקרה? נתנה להם את הזול, איזה טעם יש לזה. אבל אם תתני להם את הזול, יום אחד רוצה לתת להם, בוא לא תקנה להם את היקר, וזה הם ייהנו גם מהזול, גם מהיקר, זה כל העניין. בן אדם שהוא מתעשר ומתחיל לעבור לליגה חדשה, הוא כבר לא יכול ליהנות מהליגה הקודמת שלו. ולכן, תמיד להישאר באותו רמה, להישאר דרווישים, ותהנה מהעושר. ככה נהנים מהעושר הרבה יותר. ואז היה ריב בין רועי מקנה לוט לרועי מקנה אברהם. למה? לנו הארץ. אמרו רועי מקנה לוט, היו התחילו לשחרר את הכבשים, את הכבשים בתוך שדות זרים. אמרו רועי מקנה אברהם, אמרו חבר'ה, זה לא לעניין, זה לא שלנו, זה גזל. מה גזל? הקדוש ברוך הוא אמר לזרעך, אתן את הארץ הזאת. לאברהם אבינו אין ילדים. אז האחיין שלו זה לוט, הוא יורש אותו, אז הארץ שלנו. אבל כתוב בפסוק, והכנעני אז בארץ, עדיין הכנעני שולט בארץ ישראל. זאת אומרת, זה עדיין היה גזל. אגב, זה אחד הרמוזים של גזל עכו מסור. מכאן לומדים את זה בדבר הזה. ואז הם בא אברהם אבינו ואומר ללוט, רואה, אתם רבים יותר מדי, אל נא תהיה מריבה ביני וביניכם. אומר הבן איש חי, מה זה, והיה ריב בין רועי מקנה אברהם, ואל נא תהיה מריבה. למה ריב ומריבה? אומר, ריב זה לשון זכר, לא עושה פרי. מריבה זה לשון נקבה, עושה פרי. הוא אומר, תדע לך דבר אחד, עכשיו זה נראה ריב, זה על איזה נקודתי, אבל עוד מעט זה יהיה מריבה, ויהיה תוצאות של המריבה, אתה יודע, כשאנשים רבים, וכל השכנים וכל אלה, ואפילו לא זוכרים, מה רבו? לכן, כשמתחיל את הריב, בוא נדאג, כי כל ריב מגיע למריבה. מה הוא לימד אותנו? לימד אותנו דבר כזה. למה הריב נהיה למריבה? למה זה נהיה? אתה יודע למה? כי זה בין רועי מקנה אברהם לרועי מקנה לוט. אם ביני לבינך יש ויכוח, אפשר להסדיר. אבל אם זה בין החסידים שלנו, התלמידים שלנו, החברים שלנו, אתה לא יכול להגיע אף פעם להסדר. לכן תשתדלו שהוויכוח שלכם יהיה ביניכם תמיד, כל אחד בינו לבין עצמו. טוב, לוט עובר כמובן לאיזה מקום הכי נחמד שבעולם, זה נקרא סדום. ואז היה, אז היה אמריקה של המזרח התיכון, אתה יודע, זה היה שוויץ שם. סדום היה מקום יפה יפה שם, לפני שהקדוש ברוך הוא החריב את המקום הזה. ואז היה מלחמת ארבעה, מלחמת החמישה, אברהם אבינו מציל את לוט. ואז שרי ראתה שאלה ילדים, נתנה לאברהם אבינו את הגר המצרית, את הגר שהייתה מצרית, הייתה בת של פרעה, והגר נכנסה להיריון על ההתחלה, אז הגר אומרת לשרה, את עושה משחקים, צדקת יעני, אה? ככה הייתו שנים רבות, ועדיין לא נפקדת, אני נפקדתי ברגע אחד. אגב, אני רוצה לדעת שהגר הייתה, כנראה הייתה אישה ברמה גבוהה מאוד. זה לא שהיא הייתה איזה צ'חצ'חית ממצרים, לא, לא, היא הייתה משהו... אם התורה מזכירה את הגר המצרית, הגר המצרית הייתה משהו. ואז שרה אמרה לה, רגע, חמסי עליך, מה, אני נתתי לך אישה אחרת. ואז הגר ברכה, ברית מילה, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו אברהם, שקורא לה אברהם, ברית בין הבתרים. ואז שרה, יקראו לה שרה, ברית מילה, וישמעאל עשה את הברית מילה בגיל 13 שנה, שאומרים שהמוסלמים עד היום עושים את זה בגיל 13 שנה. אגב, זה לא נכון. עושים את זה עד גיל 13 שנה, אבל המוסלמים בדרך כלל עושים את זה בגיל שנה, שנתיים. לא עושים את זה בגיל 8 ימים כמו אנחנו, עושים את זה שנה, שנתיים, אפילו שלוש, בחלק מהכפרים הערבים. ואיך אני יודע, מכיוון שהקורס של המילה שהיה, אז היו מתאמנים בכפרים. אוקיי! חבר'ה, נתחיל את הפרשה מההתחלה עוד הפעם. לפני זה, רוצה להתחיל מתחילת שחרית. אתה יודע, יש כזה מנהג מגונה כמובן, שקמים מוקדם בבוקר ואומרים קורבנות. אתה יודע, לפעמים אתה מגיע לבית הכנסת העיראקים בשעה 5 בבוקר, לפני הנץ, הם מגיעים, מכינים את התה עם השקדים שם, ואז אתה יודע, הוא בא, מתיישב ככה עם כוס תה, לפני זמן תלית ותפילין, ומתיישב ופותח את הסידור, אומר, אדון עולם אשר מלך. לא, אתה רואה כיסופים. לא, זה אנשים שפשוט נדבקים בקדוש ברוך הוא. אמר פעם אחד הרב הולבה, זכר צדיק וקדוש לברכה, סיפר סיפור. אמר שיום אחד, בחור ישיבה אחד אומר לשני, חלמתי על הקדוש ברוך הוא בלילה. חבר שלו אומר לו, מה? לא שייך דבר כזה, אתה לא יכול לחלום על הקדוש ברוך הוא. אומר לו, למה לא? אומר, תגיד לי, הגמרא בברכות אומרת, מה בן אדם חולם בלילה? על מה שהוא חושב ביום. אתה ביום, מתי אתה חושב על הקדוש ברוך הוא? בוא נראה סדר היום שלך, קם בבוקר, אומר מודה אני, ברכות השחר, נוטל ידיים, ברכות השחר, אשר יצר, הולך להתפלל, ארוחת בוקר זה ברכה לפניה, ברכה לאחריה, מגיע ללמוד סדר א', סדר ב', סדר ג', ארוחת צהריים, שינה, קיצר, עשה לו סדר היום של בן תורה. אומר, אתה כל כך עסוק, אין לך זמן לחשוב על הקדוש ברוך הוא אפילו רגע אחד. זה מה שמצחיק, אנחנו כאילו אמורים להיות כל הזמן חושבים על הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתעסקים בתורת השם ולא חושבים על השם. זה בעצם הנקודה הזאת.
אז אנחנו מגיעים, אתה רואה את האנשים האלה, אני, יש אוהל רחל בחוף דוד ילין, אם אתם יודעים שם, בשעה 5 בבוקר אתה מגיע לשם, איזה 5, 4 בבוקר, שעון קיץ, שעון חורף. בסוף הקורבנות, אנחנו אומרים ככה, יהי רצון מלפניך שיבנה בית המקדש, ותן חלקנו בתורתך לעשות חוקי רצונך, ולעובדך בלבב שלם. תגיד לי, אני לא מבין, מה הקשר בין שיבנה בית המקדש, לבתן חלקנו בתורתך? הפשוט הפשוט הוא שיש בית המקדש, אז לגבי שבט לוי נאמר יור משפטך אל יעקב, זה מאיר את העיניים, אבל בוא נסתכל יותר לעומק. מה הגאון מביא לה, על הפסוק שנאמר ואסחה לגוי גדול. מסביר הזה רשי הקדוש, בוא נראה. אומר רשי הקדוש, ואסחה לגוי גדול, לא, זה לא רשי כאן, זה הגמרא שם, נכון, נכון. לא, זה רשי מביא את זה כאן. ואסחה לגוי גדול זה שאומרים אלוהי אברהם, ואברכך זה שאומרים אלוהי יצחק, והגדל השמך זה אומרים אלוהי יעקב, יכול להיות חותמים בכולם, תבוד לומר, ויהיה ברכה, בכך חותמים ולא בהם. אז בעצם ככה, אלוקי אברהם זה ואסחה לגוי גדול. אלוקי אברהם שאנחנו כל יום ויום מזכירים את אברהם אבינו. ואברכך זה אלוקי יצחק. והגדל השמך זה אלוקי יעקב. אגב, למה זה נקרא והגדל השמך? כשהנכד שלך יוצא גדול בתורה, אתה מתכבד בזה. זה הנכד שלי, אה? אתה מבין? היו תלמידי חכמים גדולים שההורים שלהם לא נתנו להם ללכת ללמוד תורה. ובסוף, אתה יודע, הם הלכו ללמוד ונהיו תלמידי חכמים גדולים, ואז אתה יודע, הוא נותן שיעור לפני 500 איש, ופתאום אבא שלו מגיע לה, וכולם קמים, ואבא נכנס, אתם רואים, זה הבן שלי. מה הבן שלך? שמת לו מחסום כל הזמן, לא נתת לו ללמוד תורה. זה הכל. עכשיו, יכול להיות חותמים בכולם, ברוך אתה השם, מה עושים? מגן אברהם. לא אומרים מגן אברהם ויצחק ויעקב. יכול להיות חותמים בכולם. תמוד לומר, בך חותמים, ויהיה ברכה, שאתה תהיה ברכה, בך חותמים ולאחר. אומר הגאון מבין לה, העולם הזה מתחלק לשלושה דברים, על התורה, ועל העבודה, ועל גמילות חסדים. כמובן, אנחנו מסתכלים על זה בעין אחרת, רבי חיים, אתה התחתנת לא מזמן, אז מה זה התורה? התורה זה הכוונה על הצ'ק של הכולל. על העבודה, על העבודה של האישה, ועל גמילות חסדים זה להתגלגל מגמח לגמח, נכון? אבל, מה זה תורה ועבודה? אז תורה היה לנו בתקופת, עד בתקופת הנביאים התורה הייתה ענקית, זאת אומרת כמובן לא בשמיים היא, אבל היה לנו תורה, תנאים ואמוראים וסבוראים, ואז יש התמעטות הדורות. התורה בעצם נחלשה. אז כמובן יש שפע של תורה היום, אבל אין את העומק כמו שהיה אז. עבודה זה עבודת הקורבנות. מי זה התורה? זה יעקב אבינו. מי זה עבודה? עבודה זה תפארת, עבודה זה יצחק, כי לא תפארת, תפארת זה יעקב. יצחק אבינו, כי יצחק אבינו בעצם הוא היה עולה להשם, זה כוח התפילה, ויצא יצחק לסוח בשדה, זה היה עבודה. מי זה גמילות חסדים? זה אברהם אבינו. אז זאת אומרת, יוצא לנו מכאן ככה, אברהם כנגד מילוך חסדים, יצחק כנגד עבודה, עבודת הקורבנות ועבודת התפילה, ויעקב, זה הכוונה מדובר בשלמות כאן, לא, יש הכל כאן, גם תורה וגם עבודה וגם, אבל, והתורה זה כנגד יעקב אבינו. עכשיו, בא להגיד לנו, תורה אין לנו היום כל כך כמו שהיה, וקורבנות גם אין לנו, אבל גמילות חסדים, יש בשפע גמחים. תדעו לכם דבר כזה, זה אחד הדברים שאני התפעלתי מאוד מהדבר הזה, שבוקר אחד אני קם בלי מוצץ, ואני בבית של חמי, איזה בוקר? שלוש בבוקר, אתה קם בלי מוצץ, פותחים את המדריך החרדי, מחפש גמח, בתחת הגמח עם גמח מוצצים, הולך לכתובת הקרובה, ומחוץ לדלת יש גמח מוצצים. היה לנו תקופה, איזה ליל שבת אחד הגעתי לבית של חמי וחמותי, שתיים בלילה, גשם שוטף, גשם שוטף. ולא הבאנו מטרן על הילד, ואי אפשר לתת לו חלב, כי יש לו לך. אמרנו, ריבונו של עולם, מה נעשה? חשבנו, אמרנו, יאללה, נלך לגמח. אבל מה, בגמח, בחוץ יש מצצים, הוא לא שם מטרן הצמחית בחוץ, זה לא מקורת פה. טוב, אני מגיע לכתובת של הגמח של המטרנות. זו, אגב, זה אותו מקום של הגמח של המצצים, זה היה הקרוב לבית של חמי. אני עולה, זה קומה שנייה, עולה במדרגות, מגיע עד הדלת, שתיים בלילה, ועוצר, לא יכול לדפוק, לא מסוגל לדפוק בדלת. אני לא יכול לדפוק, מה, אני אעיר את האנשים בשביל שחזר לי מטרנה? גם חוץ מזה, אני כבר לא שומע את הצרכה של הילד, כי אשתי בבית שומעת את זה, זה בסדר. ואז, אני רק מגיע לדלת, לא מסוגל לדפוק, הדלת נפתחת, אומר לי, כן, מה אתה צריך? אני חס פנימה, מה מסתבר? הבן אדם הזה
יושב ליד הדלת עם סטנדר וגמרה וחלוק, ויושב ולומד. הוא שמע אותי עולה, מגיע ליד הדלת, הבין שבן אדם רגיל לא נעים לו, לא נעים לו לענות לטלפונים, לא נעים לו לדפוק בדלת, אז הוא פתח לי את הדלת באופן אוטומטי. אגב, אני רוצה להגיד לכם שזה מה שגרם להרבה אנשים לחזור בתשובה. כי אנשים לא מבינים, אתה יודע, בעולם הכללי אומרים לך, מה גמח? תגיד לי, מה הוא מרוויח מזה? מה הקאץ' בזה? אתה מבין, פתאום לא הבינו, הרב הבר, זכרונו לברכה, זה שהיה, עשה גמח לכליות, תקרא לזה ככה, הרב הבר, תבעו אותו במדינה, כי אמרו, לא מסתבר שבן אדם עושה סתם למען חסד. מה האינטרס? בטח הוא הרוויח, הוא עבר, אני יודע, לא יודע אם הוא הגיע למשפט, הוא לא הגיע למשפט, אבל אתה אומר, ראש, סליחה שאני אומר, ראש של גוי לא מבין בחסד. אבל חסד, עם ישראל משופע בחסד. משופע, עד כדי כך, אני לא אשכח את זה פעם אחד, חיפשנו שולחנות לעשות שבע ברכות אצלנו בבית. הגענו לבית שבגוש 80, איזה בית, איזה 17-18 ילדים. ילד קטן, בן 7-8, פותח את הדלת, כן, אבא בבית, הגעת לגמח? אמר לי, כן, מה אתה צריך? ילד בן 7 אומר לי, טוב, תביא, אתה רושם, אין משפחה, מספר טלפון, ולך. מחדירים להם את החסד מבפנים. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, תדע לך, מה זה הכוונה? בכך חותמים הכוונה לעתיד לבוא חותמים. זה זמן החתימה שאנחנו עכשיו נמצאים. אנחנו לקראת סיום. לא נשאר הרבה זמן לסוף העולם. עד 6,000 שנה גגה באלמה. וכל יום ביום יבוא המשיח. ולפי שיטת הרב הרוש כבר הגיע המשיח אולי אפילו בראש שנה. לך תדע. אבל ברעיון זה הזמן של החתימה שנגמר. ועכשיו בכך חותמים, מה חותמים? לא תורה, לא עבודה. במה? רק גמילות חסדים. זה בעצם מה שמציל אותנו. וזה מתאים לפרשה שבוע שעבר. גמילות חסדים גורמת לאנשים לאחדות. גורמת לאחדות. אני עוזר לך, אתה תעזור לי. וזה באמת, בזכות זה אנחנו ניגאל. זה דבר אחד. דבר שני, אפשר להגיד את זה עוד דבר אחד. שכל בן אדם ובן אדם, יצר החינוך, איך אתה מחנך את הילד? אז כתוב, ושיננתם לבניך, ודיברו בם, נכון? נכון? לא נכון. כתוב ושיננת לב ודיברת בם, לא כתוב ודיברו. עכשיו אני לא מבין, איך אני מלמד את הבן שלי שאני מדבר בם? לא, ודיברו בם, תגיד, תקרא, יא חביבי, מה? למה זה ודיברת בם? הרי ושיננת לבניך. באה התורה הקדושה ואומרת להם, חבר'ה, אתה יודע, בן אדם, הבן שלו נכנס הביתה, כל כולו משולב, אבא שלו יושב קורא עיתון, כמובן יתד נאמן, פלס, לא יודע איזה עיתון, הוא קורא בעיתון. אומר לבן שלו, מה אתה מתעסק בשטויות? אין כמו תורה בעולם. והמשיך הלאה לבדוק מה הכתבה הכלכלית בעיתון. תדע לך, הבן שלו יקלוט את המסר, גם הוא יקרא את העיתון שלו, ויגיד לבן שלו, אין כמו תורה בעולם. אם אתה מדבר בדברי תורה, הבן שלך ידבר בדברי תורה. אם אתה מדבר שאתה מדבר בדברי תורה, אז אני מבטיח לך שלא מדבר דברי תורה. אני לא אשכח את זה. אתה יודע, כשילדים קטנים, אתה מחנך אותם בעזרת השם רבי חיים, תחנך את הילד שלך לנטילת ידיים, אז מה, אתה נותן לו את הידיים, ואז אתה אומר, ברוך אתה על נטילת ידיים, נכון? יפה. אבל, אחרי זה אתה בעושה 3-4 ילדים, ואז אבא ניגש, נותן ידיים, בואו נראה את הידיים. פעם, פעמיים, שלוש, ואז הילד גם ניגש, נותן ידיים, ואתה אומר לו, ברוך, הוא אומר, לא, אני כבר יודע, אבא, מורת את ידיים. אתה בא לך לתת לו איזה סתירה, מה, ככה מברכים? ופתאום אתה קולט שהסתירה מגיעה לך. הסתירה שלך. למה הוא ראה אותך ודיברת בה, מה שאתה עושה זהו זה. אז בדרך כלל, כל מקום בעברת התורה, הדבר הכי קל והכי קלאסי, זה שאל אביך ויגדך, זה כעיניך ויאמרו לך. נכון? שאל אביך ויגדך. אבל היום לעתיד לבוא, אתה רואה לפעמים שהרבה בעלי תשובה, וזה בעצם הרבה בעלי תשובה חוזרים בתשובה, ואף על פי שההורים שלהם היו אנטי יהדות לגמרי, ולהפך, כל מי שהיה הכי הרבה אנטי יהדות שהבן שלו חזר בתשובה, בסוף חייו גם הוא חזר בתשובה. זה ככה רואים את זה. סיפרתי לכם את הסיפור הזה, שזה אחד היה בצבא, חייל דתי היה בצבא, בתקופה של החזון איש, ביחד בתקופה של הפלוגות של הדתיים שהיה אז לפני הפעולת קיבי, אני לא זוכר מה זה היה. אז היה בצבא, אז הוא היה בצבא וקיבלו שבת. ואתה יודע, להגיע בתקופה של החזון איש לצפון זה רחוק. וחבר שלו היה, בן אדם החרדי היה גר בפתח תקווה שם, או בפתח תקווה, או באזור בני ברק שם. והחילוני, הקיבוצניק היה גר בצפון. אמרו לו, תשמע, עד שאתה לא נוסע לצפון, בואו. בוא כאן אליי הביתה, תשים איזה, אתה יודע, תבוא, תהיה שבת. אמר, למה לא בכיף?
הגיע שבת, פתאום רואה קידוש, הבדלה, אתה יודע, רואה ילדים סביב השולחן שבת, זה לא, במיוחד בקיבוצים, היה בתי ילדים אז באותו תקופה, דבר שהרס את הילדים, היום שכבר שינו את זה, ברוך השם. אז מה שקרה זה שהבחור הזה, החייל הזה, לאט לאט גם התקרב ליהדות, שהוא גמר את הצבא, הוא הגיע הביתה עם כיפה על הראש. אבא שלו התפלץ, הרי בדרך, הדור של אבא שלו, זה דור שברחו מהתורה. הם היו באירופה, כולם היו דתיים, והם ברחו מהתורה, ופתאום הוא רואה את הבן שלו בר מינן, חזר בתשובה, ישר הלך לבדוק את המזוזות, לראות שהכל בסדר, ראה, שאין מזוזה, אז הכל בסדר. הקיצר, הקיצר, אז אומר לבן שלו, תראה, אני הייתי שם, תפסיק עם השטויות האלה, ולקח את זה בצורה מאוד חריפה. הבן שלו אומר לו, לא, אז הוא אומר לו, מי הרב שלך? הוא אומר לו, אחד, רבי אברהם ישעיהו קרליץ, נקרא החזון איש. הוא אומר, מה? הוא הרב שלך? אני נוסע אליו. נסע לבני ברק, פתח את הדלת של החזון איש, של הבית של החזון איש, בלי אפילו לדפוק, ראה את החזון איש יושב שם, צועק לו, אברהם! מסתבר שהם נולדו ביחד בחיידר באותו מקום, באותו תלמוד תורה, באירופה. אמר לו, אברהם! חטפו לי את הילד! אז החזון איש אומר לו, אז תלך למשטרה. מה תלך למשטרה? מה שאני אעשה לכם יותר גרוע מהמשטרה. הוא אומר, למה אתה רוצה ממני? אמר לו, תשמע, אברהם, אני רוצה להגיד לך משפט אחד, שלא תעיז לחשוב. אומר, תדע לך, אתם את הבן שלי לא תצליחו לקחת ממני. אתה יודע כמה תפילות ההורים שלי התפללו בשביל שאני אחזור בתשובה ולא הלך להם. אתם חושבים שלכם ילך? אז החזון איש אומר לו, מה? עכשיו אני מבין, הגיע אליהם בחור, יש לו תשוקה להתקרב ליהדות. לא הבנתי מאיפה יש לו את התשוקה הזאת להתקרב ליהדות. עכשיו אני מבין, ההורים שלך התפללו עליך, ויש בחירה חופשית. אז התפילות דילגו מעליך, הגיעו לנכד שלך, זה בעצם מה שקורה. אז בעצם, היסוד היסודות של לעתיד לבוא, היסוד הזה זה, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים אמותיו. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לאברהם אבינו, ידידי היקר והנכבד באדם, תדע לך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. יצחק ויעקב היה להם אבא צדיק שילמד אותם תורה. אבל אברהם אבינו לא היה לו אבא צדיק שילמד אותם תורה. וזה התקופה של אברהם אבינו, שבלי, שבישיב לב אבות על בנים ולב בנים אמותיו. הרי אברהם אבינו, מי למד את זה? למד מטרח. אתם מכירים את הסיפור המפורסם שקרה אצל, בבית כנסת של רבי שלוין, זכרונו לברכה, לפני 150 שנה, אז היה ברית מילה, ואבא מביא את הבן שלו, וחתכו, וזה אלוקנו ואלוקי אבותינו, ויקרא שמו בישראל. מסתכלים על האבא, נו, איך נקרא את השם שלו? האבא שכח איזה שם הוא סיכם עם אשתו לקרוא לילד. חושב, חושב, ערבי שומר, אברהם. ואברהם, אבינו, אברהם בן, וכו' וכו'. טוב. נגמר הברית, הוא רץ לאשתו, שכחתי את השם, מה היה השם? היא אומרת לו, סיכמנו על אברהם. הוא אמר, חבר'ה, יש לרב שלנו רוח הקודש, מה זה נבואה? ביי, ישר ידע ששם אברהם. באו לרביר שאמרו לו, תגיד לי רביר, איך ידעת איזה אברהם הבינו? אמר, חביבי, ראיתי את האבא עומד כמו תרח, ידעתי שהבן אברהם. אז... תדעו לכם רבותיי, אני רוצה להגיד לכם שיש היום, תראה כמה יש נגד יהדות, נגד דת, הדתה, כמובן, אנחנו בעד הדת, רק נגד הדתה, אני לא אשכח את זה פעם אחת, כשאני הייתי ילד קטן, בתקופה של צביקה ענבל, שצבי ענבל ושלום סרבניק, אלה חזרו בתשובה, הרב שלום סרבניק היום, אז הם חזרו בתשובה, אז היה כנס בחיפה נגד כפייה דתית, אני חושב זה היה פרופסור, לא זוכר כבר את השמות שלהם, אגיד זה, נגד כפייה דתית, וזה שודר ברדיו, אז טלוויזיה לא היה, היה ערוץ אחד בלבד, נטו. רק ערוץ אחד, לא היה אפילו ערוץ שתיים באותה תקופה. והיה, איך אומרים הגששים, היה איזה תוכנית על איזה מיקרוב, תשדירים האלה. טוב, אז הם עשו כנס שהילדים מפרידים וזה, וזה שודר ברדיו. פתאום נפתח הדלת, נכנס איזה בן אדם בריא, גדול, ענק, עם כובע, חליפה, נכנס, עלה לזה, עלה לפודיום, אני לא זוכר את השמות, אבל מי שיש לו בר מינן את הרב גוגל יכול לבדוק את זה, את הדברים האלה. ואז זה נקרא ליגה נגד כפייה דתית או משהו כזה. עלה לפודיום ואמר, אני שמעתי שמדברים עליי, אני אשמח מאוד
ואבא שלו יושב שם בפודיום, מראשי החבר'ה נגד כפייה דתית, אומר לאבא שלו, תגיד לי, בוא נדבר בכנות. מאז שחזרתי בתשובה, אני מחבר אותך יותר או פחות? הוא אומר, ודאי יותר, אבל אני רוצה אותך עם עתיד, אני רוצה זה, אתה נפרד מהמשפחה, אתה לא אוכל מה שכולם אוכלים, אתה לא הולך ליד ביחד עם כולם, מה זה כבד תביך, זה הרצונות שלנו, אתה לא מקיים. אז הוא אומר, לא, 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 סליחה, אם אני לא טועה, זה אחותו, קוראו לו סיוון. הוא אומר, כשסיוון חזרה מהודו, היא חזרה טבעונית, לא, אפילו לא צמחונית, טבעונית, רק מה שמהטבע. שמתם לה מטבח לבד, יותר גרוע מקשרות, אתה יודע, היא אכלה רק עשב השדה, שתתה מה ממטרה ועשתה מה כל היום. תמיד זה, ולא אמרתם שום דבר, דווקא שדבר שנוגע בתורה, תמיד, לפעמים, אנחנו בדור שלפעמים אנשים, יש מין סלידה, אלא שנגד התורה, יש סלידה לא נורמלית מהתורה. תדעו לכם רבותיי, המצב עוד היום יחסית בסדר. בתקופה של אני מכוון בתקופה של אירופה, של מיר באירופה וגם בארץ, בתקופה של חמובדיה וחמבן ציון, בחורי ישיבה היו, תעמדו בסוף התור, כולם זלזלו בהם. היה פעם אחד בישיבת מיר, ישיבת מיר המעתירה, בעיירה מיר, איזה אחד היה מתיישב ליד החלום, פתאום קם ולא קומתו. אז כל הישיבה, בטח ראש ישיבה מגיע וזה, רואים 5 דקות, הוא לא נכנס, אז ניגשו לחלון לראות למה הוא קם, רואים בקצה של הרחוב איזה ילדה קטנה צולעת. שואל אותו, למה קמת? הוא אומר, בגללה. הוא אומר, מה בגללה? הוא אומר, מה אתם רואים? הוא ילדה צולעת, נכון, ילדה צולעת, תגדל. מי התחתן איתה? אף אחד, רק בחור ישיבה. יש את חבר כחבר, אז מכאן אתה צריך לעמוד לפניה. הוא אומר, כאילו, אף אחד לא רוצה להתחתן עם בני תורה. למדתי בישיבה, אני לא אשכח את זה, ביחד עם איזה יהודי אחד שלא אזכיר את שמו. והוא סיפר לי שחכם שלום כהן, שיהיה בריא, רצה את אמא שלו. אבל אמא שלו, לא, מה אתה עובד? מה עובד? לא. חמובדיה גם הלך לו קשה בשידוכים. למה? הוא היה פרזיט בן תורה, למה מי הוא בכלל? וזה פשוט זה היה, לא הלך להם בקלות בשביל, אולי בסיפורים כתוב שהוא פגש את מרת ביילו, אבל זה חבר'ה, החבר'ה היה קשה להם להתחתן. אתם יודעים שבאירופה, בארץ זה לא היה, אצל הספרדים זה היה פחות, אבל כי אצל הספרדים תמיד היה אהבת תורה, אבל באירופה, בחורי ישיבות היום התחתן בגיל 30. למה? אף אחד לא רוצה להתחתן איתה. כמובן רצו למנות קריסם בשס ופוסקים, אבל באמת? אף אחד לא רוצה להתחתן איתם. לא רצו, היה סלידה כזאת. יש ספר שנקרא בנתיבות השווים, של ישיבת נתיבות עולם, בבני ברק. אז זה ספר שכל מיני אנשים ברמה שחזרו בתשובה, כל מיני פרופסורים. אז אחד מהם סיפר שכשהוא חזר בתשובה, עבר, הגיע לבר מצווה של הבן שלו. אז הוא החליט, אתה בן, שאני לבש, יתחיל לבש כל יום חליפה. עד היום הוא לא לבש כל יום חליפה. רצה, אתה יודע, להיות כמר, מהחבר'ה לבש כל יום חליפה. אומר, הוא הלך, לבש חליפה כמובן תמיד, אבל בא ללבוש, בא לקנות כובע, וזה הגיע לחנות כנראה פרסטר כובעים, בא, מודד את זה, אומר, אני מסתכל במראה ונחרדתי, ראיתי חרדי מסתכל עליי. לא, זה היה, אתה יודע, לפעמים אתה רואה, האיבה והאנטי כל כך היה גדול, שבן אדם שחוזר בתשובה באמת מגיע לו כל הכבוד. אולי ספרדי שחוזר בתשובה, היום זה יותר, ספרדי שחוזר בתשובה זה הרבה יותר בקלות. אבל בן אדם שאירופאי יותר שחוזר בתשובה, זה דבר שקשה מאוד להבין איך אפשר לחזור בתשובה בדבר הזה. תדע לך, החפץ חיים, פעם אחד הגיע לבן אדם אחד שהציעו לו להיות רב באיזה עיירה, והוא אמר לחפץ חיים, מה אני אעשה? הוא אמר, ודאי תהיה רב. אחרי כמה חודשים הוא הגיע לחפץ חיים, הוא אומר, שמע, כבוד הרב, אני אכזבה גדולה. הוא אומר, למה אתה אכזבה גדולה? הוא אומר, תראה, אחד ההסכמים שלי זה כל שבת לעשות שיעור 3 שעות. אני מגיע לשיעור, מאות אנשים מגיעים לשיעור, וכולם מסתכלים, מהננים ככה וזה, אני הייתי בטוח שכולם מבינים. אחר כך עשיתי, אחרי כמה חודשים, עשיתי בוחן, על מה למדנו? למדתי את המלאכות, מה אני מסתכל, החבר'ה לא הבינו מה דיברתי בכלל. מה זה? כל זה איננו שווה לי. אומר לו חפץ חיים, רגע, כל שיעור זה 3 שעות? אומר לו, כן. כל שבת? אומר, 3 שעות, וכמה מאות אנשים? אומר, כן, תגיד אתנו, אתה קולט ממטר? 3 שעות, מאות אנשים לא מדברים לשון הרע, ואתה אומר, לא הצלחת כלום? דע לך, יש דברים במקום שאנשים משתדל להיות איש. אני לא אשכח את זה, כשאני הייתי בחור צעיר, אז היינו, הקפדנו מאוד לקיים את המאמר, את מצוות עשה מדאורייתא, קום והתהלך בארץ לאורכה ולרחבה. וכמובן שרצינו לראות את יד השם, אז עשינו אצבע אלוקים, והיינו נופלים בכל מיני מושבים, בכל מיני מושבים של מרוקאים, ככה ספרדים משלנו,
אתה נכנס לבית כנסת, יושב שם בן אדם, קורא לך בן איש חיים, מזל שלא קרא את זה הפוך, ופשוט קורא את זה עם טעויות קריק, טעויות, וכולם משתוקקים לשמוע, פתאום רואים איזה בחור ישיבה עם בוץ על ה... אתה יודע, מגיע ממוטש, כי אני מחפש מנחה וערבית, בוא בוא בחור ישיבה, בוא הנה, שבתת! ואתה בא, אתה נותן להם שיעור, הם שותים, זה שנתן את השיעור נותן לי בחמוד, שותים בצמא את הדברים שלך. תדע לך, כל מקום יש לנו אפשרות לתת משהו. כמובן, יש מקומות שאתה צריך ללמוד, לתת זה יותר מעניין. אתה יודע מה? אני אתחיל ככה, בבית שלך. בן אדם בבית שלו. בבית שלו. ליל שבת. לא לנסות, וזה אני אומר גם לנשואים שבכם, לא לנסות לתת כל מיני וורטים ורעיונות מסובכים. תן סיפור לילד. עכשיו מה? תגיע לליל שבת, אין לך סיפור. אז דבר ראשון, תלמד פעם הבאה להכין סיפור בראש. או כמה סיפורים. אני מגיע לשולחן שבת, מתיישב, הבן שלי יושב, אבא, אה? סמך סמך, ספר סיפור. זה מה ש... תן לבן אדם את מה שהוא רוצה. אתה אוהב סטייק, נכון? אבל הבן שלך שנולד עכשיו, לא תיתן לו סטייק. מה תיתן לו? חלב, למה לא? תן לו סטייק עם צ'יפסים וזה. לא, זה לא יעזור. אין לו שיניים, אין לו שום דבר. תן את זה בשיטה שלו. אתה אוהב איזה מערכה בגמרה, אבל הבן אדם צעיר ממך, או אפילו חבר מהשכונה שלכם. חבר מהשכונה, כל מי שמגיע הביתה, תאמין לי, אפשר לעשות דברים ענקיים. והדבר הכי חשוב שאפשר לעשות, כדי לעזור לציבור, זה לפני שנים רבות. הייתי, התפללתי בבית כנסת זיכרון משה. זיכרון משה. והיה לי... עשרות שקל, כאילו, מלא מלא שקלים בודדים, ועוד 10 שקל ו-5 שקל. 15 שקל היה לי. עוד 15 שקל. עכשיו, כל, אתה יודע, בזכון מוי שכולם ככה עושים מגבית, כל הזמן אחד אחרי השני, ואתה נותן איזה שקל, איזה חצי שקל, איזה זה, אז נגמר לי כל הכסף, נשאר לי 15 שקל. ניגש אליי איזה אחד עם המלצה של רפואה שלמה לילד, והוא אומר, כנראה זה איזה ניתוח או משהו כזה, ואומר לי, אתה יכול בבקשה לתרום בזה? אז עשיתי לו פותח את ידיך. נשאר לי 10 שקל ו-5 שקל. גמרנו, 15 שקל, לא נותן יותר. אז הוא אומר לי, ולהתפלל אתה יכול? אמרתי לו, כן. כאילו, אהה. אז הוא אומר, אז תתפלל על השם הזה, שיהיה רפואה שלמה. אתה לא יכול לתת כסף, תתפלל. כל כך נהניתי, נתתי את ה-10 שקל ונתתי לו, את המטבע הגדול נתתי לו. תראה מה זה, זה בן אדם באמת. הוא רוצה לעזור לילד החולה הזה. אז אם אני יכול לעשות בשבילו כסף, אני אעשה. אם אני לא, אני אעשה בשבילו תפילות. מה שרה אמרה? כשאברהם אבינו התחתן עם הגר ויצא ונולד ישמעאל. שרה אמרה לו, חמסי עליך. מה זה חמסי עליך? רק שנייה אחת. בוא נראה את המילים בפנים. הנה. ותאמר שרה לאברהם חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, ותרק יראת והקל בעיניה, ישפוט השם ביני וביניך. אומר רשי הקדוש, חמסי עליך, חמסה עשוי לי עליך, אני מטילה עונש, עליך אני מטילה, כשהתפללת על הקדוש ברוך הוא, מה תיתן לי? ואנוכי הולך ערירי, הרי אתה לא היה לך ילדים, אז מה אמרת לו? התפללת רק על עצמך, התפללת על עצמך, אז יצא לך בן מאגר, לא התפללת עליי? למה לא התפללת עליי? אבל, סליחה, בסדר, לא התפללתי עלייך. אבל מה זה חמסי? אתה גזלן! מה זה? אני גזלן? לא התפללתי עליך, אז מה? אומר החופץ חיים, כן. בן אדם שלא מתפלל על השני, הוא גזלן, הוא גזל ממנו טובה. הוא גוזל ממנו טובה. וזה היסוד של חמסי עליך בדבר הזה. תדע לך דבר אחד. אנחנו צריכים לעשות, אם לא יכול לעשות שום דבר להתפלל, אתה יודע מה? אפשר גם כן, לפעמים אתה עושה מעשה אחד קטן טוב, ופתאום מהמעשה, אתה לא... בואו אני אספר לכם סיפור שקרה לפני כמעט 30 שנה. Southwest Dakota, איזה מקום שכוח אל בארצות הברית. הגיע זה אחד מישיבת יצחק אלחנה, ישיבה אוניברסיטי, והוא למד גם בלייקווד, והוא הגיע ל... ל-, ל-, ל- הוא חיפש משרה רבנית. ו... הגיע למשרדים של ה-OU, ובמשרדים של ה-OU קיבלו טלפון מאיזה מקום שנקרא Southwest Dakota. אחד אמר, תקשיבו, אני הרב של Southwest Dakota, אני עוד יומיים עוזב, שימו כאן רב במקומי. אז עכשיו מה הוא אמר?
אז בדיוק הוא נכנס, הוא אומר, אני רוצה, מחפש משרה רבנית. אומר, יש לי בשבילך משהו מצוין, סלט ווסט דקונה. קור את המספר, סיסע לשם. הוא נסע לשם, מגיע לשם לרב, רואה איזה בן אדם, היה לו בסטה שם או משהו כזה. אומר לו, אתה הרב? כן. איפה הקהילה? אומר, אני, אשתי והילדים. איפה הבית כנסת? אומר, בית כנסת, יש איזה מבנה שם, זה איזה מבנה דת או משהו כזה, בית כנסת, אבל אין אף אחד. פשוט, אני פשוט הייתי היהודי היחידי, והייתי עוסק בחנוכה איזה מסיבה, בסוכות איזה משהו, ראש שנה כיפור, היום מגיעים קצת אנשים, אבל חוץ מזה, המקום שומם. הוא התאכזב? אבל אומר, אתה יודע מה? בוא נעשה דבר כזה. נתחיל להתעניין. לקח ספר טלפונים, היום אין דבר כזה ספר טלפונים, היום חכם גוגל פותר את כל הבעיות, לקח ספר, התחיל לעבור כל שם יהודי שמצא. השם היהודי הראשון שהוא נתקע בזה, זה מסתבר שזה היה הכומר המקומי. שאגב, אולי היה יהודי, הוא היה גוי. היה עוד שם ועוד שם ועוד שם, ואנשים תרקו לו את הטלפון וזה, ואז פתאום הוא עונה, מתקשר, התקשר, הגיע למסעדה, טלפון ציבורי של מסעדה. אחד שעובד במסעדה, אומר, שמע, אני מחפש כאן יהודי בעל הבית וזה, אומר, דווקא בעל הבית הוא לא יהודי, אבל אני יהודי. מי אתה? אני הטבח פה, אני שוטף כלים, אני יודע מה אני עושה כאן. אומר לו, תקשיב, אני עושה ערב פלאפלים בשביל... אני עושה ערב פלאפלים בשביל הציבור, ואני מבקש שתגיע, ואז הוא שם מודעות שעושה ערב פלאפלים, ואת הפלאפלים גם היו קשים, לא היו טובים לשום דבר, ובמקרה אותו אחד שעבד במסעדה, הגיע לערב פלאפלים, ואז הסתבר שהוא היחידי שהגיע. כל הפלאפלים כולם הלכו לפח. הוא היחידי שהגיע. ולמה? כי בעל הבית, בעל המסעדה, אמר לו, לך תראה מה זה פלאפל בכלל. זה יודע, לפני 40 שנה לא יודע מה זה פלאפל. הלך, בדק, ראה שזה שובר את השיניים. הוא אמר לו, תראה, אני עובר אורח פה, זאת אומרת, אני סטודנט, אני מרוויח קצת כסף, ממשיך הלאה. אומר לו, מה התחנה הבאה שלך, לוס אנג'לס, מתי אתה נוסע השבוע הבא? אז הוא אומר, בוא נדבר קצת יהדות, וזה אומר, עכשיו אין לי זמן. יום לפני הטיסה, או כמה שעות לפני הטיסה, הוא מתקשר אליו, אומר לו, תבוא, תראה. קיצור, אומר לו, תשמע, הרב, אין לי זמן בשבילך, אני בעצם בסדר, אבל יש לי רק בקשה אחת. רק תן לי, תבקש ממני בקשה אחת, ואני אקיים אותה. אתה רוצה, אני יהודי, אני מקובל עליי, לא יודע מה זה, בקשה אחת, תבקש ממני, מה שאתה מבקש אני עושה. הוא אומר, כן, תשתדל שהארוחה הבאה שלך, שאתה אוכל, תהיה קשרה. אומר, קיבלתי. עלה על המטוס, נסע לקליפורניה. נסע לקליפורניה, נסע לקליפורניה, ומסתבר שבמטוס, היה, הוא לא הזמין אוכל, לא היה אוכל כשר בכלל באותה תקופה במטוסים וזה, לא היה אוכל כשר. אמר סעודה אחת, לפחות ארוחה אחת אני אעשה אוכל כשר. טוב, נחת, נחת בליל שבת, נחת בליל שבת, לא אכל שום דבר. אומר, שאל, איפה יש מסעדה כשרה, מסעדה כשרה, מסעדה כשרה, מסעדה כשרה, הלו, לא, זה היה ערב שבת, נכון, זה היה ערב שבת. מסעדה כשרה, מסעדה כשרה, אמרו לו מימין השמאלה וזה, הגיע לשם מסעדה סגורה. אומר, מה, וזה? עבר שם הבא על המסעדה, הוא גמר כבר סעודה מפסקת, הלך בדרך לבית כנסת. אומר לו, מה אתה מחפש? אומר, שמה, אני רוצה לאכול כבר, מה אם לא אכלתי כלום, אני צריך לאכול משהו קשר, כי מה, אתה מקפיד על קשרות? בוא הנה, פתח לו את המסעדה, הכניס אותו פנימה, נתן לו ארוחה, לקח אותו לבית כנסת. 12 שנים אחרי זה, 13 שנים אחרי, או 14 שנים אחרי זה, הוא התקשר לרב בסעד דקונה, אמר לו, אני מזמין אותך לבר מצווה של הבן שלי. אמנם אותו רב לא הרוויח שום דבר, לא הצליח הרבה, אבל נפש אחד מישראל הצליח להשיג. תדע לך, לפעמים אנחנו יודעים שכל מעשה שאנחנו עושים יכול להשפיע. אני אספר לכם, יש איזה אחד, אני מגדולי המרצים, שהוא עובד גם באש התורה ובכל, בארצות הברית וגם בדרום אמריקה. הוא מדבר בעיקר באנגלית, אבל גם בדרום אמריקה, הכוונה מקומות כמו פנמה, שיש אנגלית שם. יום אחד הוא עולה למטוס, הרב הזה עולה למטוס, ומטוס פנימי כרתה בתוך ארצות הברית, עולה למטוס, ואתה יודע, תמיד הוא צריך לייצג, אנחנו... ואז הוא מסתכל ימין, השמאלה, רואה המטוס, אין יהודים במטוס, כולם נראים גויים, אתה יודע, רדנקס, לא, אף אחד לא נראה יהודים. וגם היהודים שהיו נראים שם, בטח היו גויים, לא הבינו שום דבר. אומר, וכאובן גם לנו יש תאבות, אבל לפחות אני שישב, יראה איזה סרט או משהו כזה, או משהו. יכול להיות זה, אז, זה היה מטוס לאירופה או משהו כזה, ספרד, זה... אז הוא אמר, טוב, אני אראה איזה סרט אחד, נקרא את העונק, אני למד. הוא בא ככה, מתיישב על המקום, ככה מתכונן, כבר הרבה זמן לא ראה איזה סרט, ככה מאז שהוא צעיר. פתאום, מי עולה על המטוס? קלור. קלור זה ראש המחלקה הדרום אמריקאית באש התורה. עכשיו, קלור הוא
צדיק, הוא לא מכניס קרוב וקרובית בפריג'דר מחשש ייחוד. אתה יודע, הוא צדיק אמיתי. אתה לא יכול ליד קלור לראות סרט, אה? זה לא לעניין. אז הוא אומר, יאללה, אז פתח גמרה והתחיל ללמוד. נגמר הטיסה. נגמר הטיסה. הקשה עליו איזו אישה אחת. אומר לו, אתה הרב זה וזה? שכחת איך קוראים? אומר לו, כן. אומר, תראה, אני הרבה שמעת את ההרצאות שלך. אבל אני רוצה להגיד לך, שמה שראיתי שעשית במטוס, שישבת, כל אחד משתעמם, מסתכל על סרטים וזה, ישבת ולמדת מהרגע שאמרנו עד שחזרנו, זה הוכיח לנו, הוכיח לי הכי הרבה שהתורה חשובה בעיניך. הוא אומר, תארו לכם, קלור לא היה עולה, הרב קלור לא היה עולה על המטוס. והייתי יושב, רואה איזה כמה סרטים, צ'רלי צ'פלין, לא יודע מה, ואז היא הייתה נרגשת, אתה כבוד הרב הזה? מה הייתי אומר לה? לא. נכון או לא? אתה מבין? לפעמים, אתה יודע מה, נכון, אתם יכולים להגיד, שמה, אנחנו יותר טובים מכולם וזה, אבל אנחנו מסתכלים עלינו, אנחנו מהווים דוגמה, ולפעמים במעשה קטן מאוד שאנחנו עושים, מעשה קטן מאוד שאנחנו עושים, אנשים מושפעים בזה בצורה לא נורמלית. לכן אנחנו צריכים, במקום שאין אנשים, יצדל להיות איש. ונחזור לעניין התפילה פעם אחד, הייתה איזו אישה אלמנה, שהבן שלה היה שובב לא נורמלי בישיבה. והצוות אמרו, למה לא נצייר אותה? אז ננסה לטפל בו, הביאו פדגוגים, הביא הכל, בסוף אמרו, אין מה לעשות, הבחור הזה צריך להטיס אותו מהישיבה. קראו לאימא שלה, אמרו, שמי כבוד הגברת, אנחנו נעזור לך להעביר אותו לאיזה מוסד לעבריינים צעירים, אבל אנחנו כבר, הוא בישיבה כבר לא יכול להיות. הוא אומר, למה לא הודיתם לי? כי לא רצינו לצייר אותך. אבל מה זה יעזור שנודיע לך בכלל? אנחנו מומחים בחינוך, פדגוגים לא נורמליים, הבאנו את היועצים הכי טובים, ושום דבר לא עזר, מה הייתי יכולה לעזור? אומר, אני הייתי מתפללת. שתקו, לא ידעו מה לעזור. תנו לי להתפלל עכשיו, תן לנו את האפשרות. ונסיים, סיפור אמיתי, שאולי אפילו קרה, אבל לא, סיפור אמיתי שקרה בפרות יוסף, בתקופה שחם בן ציון אבא שאול, וחכם יהודה צדקה עליו השלום, שניהם עליהם השלום, היה תלמיד בישיבה, שתשימו לב, בפורת יוסף, בפורת יוסף לא היו זרוקים אף אחד. שם כל מי שרוצה לשבת ללמוד תורה, יכול ללמוד תורה. זה בהיסטוריה של פורת יוסף, במיוחד בגאולה, כשהיה מגיע תלמיד ורואים שיש לו חשק ללמוד, אז ורואים שהבן אדם הזה הוא לא המהר"ל מפראג, אבל לא הגאולה מפראג, הוא לא מבין שום דבר. אז מה אומרים לו? אמרו לו, תגיד לי, מאיפה השמש זורחת? מהמזרח. מאיפה היא שוקעת? מאמר, התקבלת. רואים שהוא לא גולם גמור, ומקבלים אותו. אגב, מאלה יצאו תמידי חמים מופלגים. אחד מהם זה הרב נקי, שיהיה בריא. תמיד חוכם לא נורמלי. הקיצר, זה היה תלמיד אחד שהגיעו למסקנה, חכם בן ציון, הגיע למסקנה עליו השלום שצריך לזרוק אותו מהישיבה. הוא הגיע לחם יהודה צדקה, אומר, תשמע, את התלמיד הזה, את יצחק הזה, צריך לזרוק מהישיבה. אומר לו, ניסית בטובות, ניסית ברור, ניסית ככה. הכל ניסיתי, שום דבר לא הלך. הוא אומר, צמת עליו, התפללת עליו? התפללתי, כן, צמתי לו. הוא אומר, אז ככה, בוא נקבל על עצמנו תענית, מנחה, למחרת, ממחר, נצרון עליו יום אחד, ונראה אם זה יעבוד או לא יעבוד. קיבלו עליו תענית, צמו עליו, התפללו עליו. אותו בן אדם קוראים לו הרב יצחק ברכה, זכרונו לי, שיהיה בריא. הבן של חם ציון ברכה, עליו השלום. שחם בן ציון אבא שאול תמיד אומר שיש לו רק תלמיד אחד וחצי. התלמיד זה חם יצחק ברכה. והחצי תלמיד, הוא לא רצה להגיד מי זה, אז כל התלמידים שלו מתווכחים מי זה חצי תלמיד. אבל שימו לב רבותיי, הבן אדם שחם בן ציון חשב לזרוק אותו מהישיבה, יצא התלמיד שלו. בזכות מה? בזכות תפילות. חבר'ה, תתפללו ותצליחו. שבת שלום.